שלום ילדים, אני המורה חנה, מה שלומכם? איך אתם מבלים הקיץ? אני מקווה שכולם שמחים ומבלים טוב ויש לכם חופש נחמד. אני היום אספר לכם סיפור על הנוצה של מי הנוצה, וזה אלדד הקטן. של מי הנוצה? כתבה רפאלה צרפתי. ביום אביבי בעיר וצלול, אלדד הגמד יצא לטיול. והנה לפתע אלדד מצא נוצה על השביל. של מי הנוצה? שלום לך ציפור שחורת כנף. נחשי מה מצאתי ליד הענף. נוצה שחורה יפה כל כך, היא בוודאי שייכת לך. It's probably yours. אלדד פנה לתוך הסבך, והנה, קוץ, למי הוא שייך? Splinter. Who does it belong to? חיש קל יצא מן העצים, דרבן, עטור, עדרת קוצים. אלדד נרגש, קפץ בשמחה, הקוץ הזה בוודאי הוא שלך. אלדד שוב צועד, הולך, אך מיד נעצר, הסתר. מי השאיר פה תלולית אפר? שלום לך גברת חפרפרת. חכי, לאן את ממהרת? Where are you rushing to? רציתי אותך דבר מה לשאול. I wanted to ask you something. זאת עד שחפרת תלולית בחול? בום, טרח, זהירות. מצמרת העץ נפל בלוט. אלדד הרים מבטו אל על. למי נפל הבלוט? הוא שאל. שלום לך, סנאי. סנאי נחמד, נעים מאוד, אני אלדד. מצאתי בלוט שמהעץ נפל. אולי אותו ביחד נאכל? We're gonna eat it together? אלדד מתבונן בחול הרך, יש בו חול. של מי העקבות? Who those footsteps? מי כאן הלך? שלום וברכה ידידתי הלטאה. לטאה? העקבות הן שלך. איזו הפתעה. What a surprise. והרי לכם עוד תעלומה. שוב עקבות באדמה. Again footstep. מי היה כאן לא מזמן? Who was here not too long ago? עבר בשביל והשאיר סימן. Left a footstep. רגע! אלו העקבות שלי! It's my footstep. כמובן, of course. זה אני שצעדתי והשארתי סימן. It was me that I left the mark. הסוף.